Hi everyone, let me just go back. Hi everyone, and welcome to the presentation. Thank you for joining. תודה רבה שהצטרפתם להצגת של הקלפים שהערב אני פשוט רציתי לתת לכם חשיפה על איך נראה הקלפים היום, וזה בעצם חלום שאני יחסית הגשמתי. כי בגדול שהפכתי להיות מטפל מיני מוסמך, היה לי מאוד קשה ובהתחלה קצת לא נוח לדבר על הנושא הזה, וברור שהשתמשתי בקלפים כדי לתת אנשים לדבר, אבל מעבר לזה אני חושב מה שפיתחתי היום בהחלט פה לתת לתת מענה לכל הקשור לדיבור בנושא המיניות, בהקשר זה יכול להיות גם ביחד עם הסט של קלפים טיפולים ביחד, מה שנוח לכם, אבל הערב זה חשיפה של מה שעבדתי הרבה, ואני אשמח מאוד להציג לכם עוד היום. תודה שהשתתפתם, ואני נתחיל עם הקלפים. שנייה דקה. אתם מצליחים לראות את זה כן? רואים, יופי, אוקיי. אז בגדול בואו נדבר על מיניות. אני מדבר על סט של 40 קלפים שמצאתי עירת מקסימה שציירה לי על פי הנחיה שאני ביקשתי על כל הנושאים הקשורים לנושא המיני, והנה אני אתחיל להראות לכם. כמובן אתם מוזמנים לשאול שאלות, אסוציאציה שעולים כרגע תוך כדי, מוזמנים לדבר, אין שום בעיה, והנה אנחנו נתחיל עם הקלפים. רק שנייה, איך אני עושה את זה הבא? אוקיי. פה אנחנו מדברים על הנושא של, אפשר להגדיל על הנושא של מגע ואינטימיות, אבל בהחלט, בהחלט, כל אחד יש להם את האסוציאציה של מה שנראה לכם, זה לא מה שאני רואה, מה שהמטופל רואה יחד. אנחנו מדברים על הנושא של מגע, אינטימיות, ואז הנושא גם חשוב, זה מאוד מאוד קריטי שמין אחרי לידה, כמה זמן, מה קורה לבני הזוג שמדברים על זה, זה פתח מאוד מאוד חשוב לדבר לפני ואחרי לידה. התמונה יכול ממש ממש לעזור לדבר על זה. רק שנייה, זה עובר? לא, אז שנייה. פה זה מדבר על עצמו. אנחנו מדברים על פה אפשר גם להגדיר את זה כבגידה, איך רואים את זה ככה שבני הזוג עוברים משבר, חלק מדברים על החלק הבגידה ואיך להתמודד עם זה, סודות גם, אבל שוב זה לא מה שאני מגדיר, זה מה שהמטופלים יכולים לעזור. עוד פעם אנחנו מדברים על העניין של שקרים או סודות במערכת יחסים. הנה, חזרנו I'm going backwards. כן, אוקיי, סליחה, אני חוזר אחורה. אז אנחנו מתקדם. אוקיי. זה עוד אחד שמדבר על הצל, מדבר על בגידה. איך שנראה לכם, אפשר גם להגיד מה זה עושה לכם בעניין הזה. יכול להיות גם קשור לאינטימיות. איך אני רואה את עצמי בתוך הנושא האינטימיות. אתם מוזמנים גם להגיד איך אתם רואים את זה, אבל בגדול זה אמור לסייע לכולם. על הנושא הזה. עכשיו זה מה שחשוב, אוקיי? תוך כדי התהליך הזה, יש ניתוק גופני גם, שלא רוצים לראות את העניין של איבר מין. אז אם זה האיבר מין של האישה או איבר מין של הגבר, אם פתאום רואים את זה, אפשר גם לפתח שיחה על זה ולדבר ולהתחבר גם לזה, כי זה מאוד מאוד חשוב. לכן יש כמה תמונות על איבר מין של אישה וגבר, אנחנו רואים את זה ככה. יש פה עניין של זקפה של הגבר, ועוד אחד, שזה בעצם שיכול להיות גם עניין של חרדת ביצוע. אוקיי, זה מדבר על עצמו. אנחנו מדברים על הנושא של חרדת ביצוע מאוד מאוד, מאוד, מאוד חשוב. ויש גם הגבר יושב שם, האישה מתוסכלת או ההפך. אוקיי? זה מאוד מאוד יכול לדבר. למטופלים. הקלף הזה מאוד מאוד רואים בפנים שלו
המטרה היא בעצם כאילו, זה לדעתי בעיה בזקפה, כל החרדת ביצוע שמאוד מאוד מטריד אותו, רואים בפרצוף שלו שזה מטריד אותו, דברים כאלה, איך שיראו את זה, אבל זה אמור גם לדבר על זה. קודם כל, יש כל מיני נושא מסביב הראש שלו, העניין של האיבר מין, האם זה עומד, לא עומד, האם זה זקפה, לא זקפה, מה עובר עליי בראש, אני מרגיש חרדת ביצוע כל הזמן הזה, כי זה לא עומד לי. אנחנו מדברים על שפיכה מהירה, שפיכה מתעכבת, זה גם קלף שיכול באמת לדבר על הכל, כל הנושא של שפיכה מהירה ומעכבת, מעוכבת. פה זה קלף חשוב. אוקיי, פה אנחנו מדברים על הנושא של כאב בקיום יחסי מין, אין כניסה. כמובן אתם מוזמנים גם להוסיף מה אתם רואים שם, אבל זה חלק העניין. כן, תעצור, אין כניסה. יש בעניין של גם כאבים בקיום יחסי מין. הקלף הבא, אנחנו רואים אוריינטציה מינית. יש פה בלבול הזהות המיני, יכול להיות הרבה דבורים, יש את הארון שם, יציאה מהארון, יש את הצבעים של הדגל הגאווה שם, הכל יוצא שם, שזה בעצם יכול להביא לשיחה על הזהות המיני, אוריינטציה מיני וכדומה. פה אנחנו מדברים על מערכת יחסים בין שתי נשים, שתי גברים גם, הומוסקשואליות. אנחנו מדברים על יכולת כלות טרנס, שמדברים טרנסג'נדר, אוקיי? רגע. פה אנחנו רואים כמובן את הסיטואציה בתוך המיטה שיכול לקרות לכל אחד של המטופלים שלנו, שבעצם הגבר רוצה או ההפך, יש ירידה משמעותית של החשק המיני, ויש עלייה משמעותית בחשק המיני מצד הגבר או מצד האישה, וזה מה שמראה התמונה, שאין, לא רוצים. תקשורת מיני זה יכול להיות פה. פה יכול להיות מאוד... איך שנראה לכם, כאילו זה יכול להיות גם טראומה, יכול להיות איך אני רואה את עצמי, אני קשה, אבל אתם תראו את זה, מה התגובה והאסוציאציה של המטופלים יכולים לעבור, אבל טראומה מיני יכול להיות מאוד נכנס לפה, אוקיי? זה דווקא תמונה מאוד חזקה. זה החלק שלא מדברים על מין. מגע. אינטימיות, איך שנראה לכם שיראו את זה? אינטימיות, מגע, ערומים, ביחד. פה זה החלק הלבד, בדידות, בזוגיות, איפה אני כרגע, אם זה לא מדובר בטיפול מיני, יכול להיות בטיפול מיני ליחידים שקושי למצוא זוגיות, ואז מרגישים שונה, מרגישים לבד, מרגישים שלא שווים, ורואים את זה מול העולם, מול זוגות אחרות שם, אותו דבר עם הגבר, איך זה בא לידי ביטוי, איך הוא מרגיש. עכשיו אנחנו מדברים על, אני לא יודע אם אתם מזהים את זה, אבל זה בעצם משהו שהמיני, הדגל הזה מייצג את הנושא של המיניות, אבל לא כולם יודעים את זה, אז לכן זה בעצם לא, תעצור. העוצר הזה יכול להוביל לזה הרבה מקומות. לאט לאט, take it easy, תעשה את זה לאט לאט, אני לא רוצה, לא בא לי כרגע, לא יודע מה, אבל בגדול, עם הקלף הזה, עם הדגל הזה, זה מסמן הנושא של המיניות. שגם לגביה, אוקיי? אבל לא בהכרח אומר שהם יזהו את זה, יכול להיות שהם, המטופלים יכולים לראות את זה אחרת, ויש את הנושא של מין ומוגבליות, שאנחנו רואים את זה על כיסא גלגלים, שכמובן יש זכויות בקטע של המין, וזה מצוין. ועכשיו אנחנו הגענו לחלק האחרון שמדובר בפנטזיות, שזה החלק שבעצם מותר לפנטז, לדבר על זה בחדר הטיפול, מה עולה לי בראש שאני מפנטז, וכל כל, כל עניין שיכול להיות
כפי שהתמונה שם רואים את כל הפנטזיה של שלישייה, או שה-BDSM, מה שעולה בראש. שנייה, יש עוד אחד. זה גם של הגבר. כל הפנטזיות של קשיחות, שלישייה, כל מה שעולה לו בראש זה כל הנושא של פנטזיה, כמה זה כן משפיע על הזוגיות, או כמה זה כן משפיע עליו. וזה ממש אינטימיות אמיתי. אוקיי? ואז אני הוספתי כמה שאלות הנחיה, או שאלות שאפשר גם לשאול, או שאלות אפשר לעזר, לא חייבים, כי לפעמים התמונות עושים את העבודות, אבל למשל, אני ונומי שעשינו קבוצה, ראינו שהתמונות האלה ששואלים לפחות את הגברים מה אני רואה, יודע על המיניות שלי, או מה אני לא יודע על המיניות שלי, זה מאוד מאוד משפיע על התשובה שלהם, שחלק בכלל לא מצליחים לגלות את המיניות, ולא מדברים על זה. שאלה מה מפריע לי להשתחרר ממין, אז הם צריכים לאט לאט לנסות להיפתח, אולי אחרי שרואים את התמונות, מתחילים להרגיש נוח להיפתח ולדבר, אז אולי השאלות האלה יכולים לחזק את העניין בהמשך, אוקיי? מה בן הזוג לא יודעת על המיניות שלי? מה בן או בת הזוג יודעת על המיניות שלי? שאלה הבאה זה גם מה המשמעות של מין עבורי גם. שאלות אחרות זה אילו חוויות השפיעו על המיניות שלך? מה היית רוצה לחוות עם בן הזוג יותר מכל? או ספר ספרי על החוויה המינית טובה שעברת. Okay? כל זה מתחיל לחזק את כל הנושא של תקשורת המיני. עוד שאלה, חדירה. כאילו חדירה יכול להיות מאוד מאיים, עוד במיוחד שיש עניין של כאבים בקיום יחסי מין, ואז הפרעות כאב וכדומה, אז חדירה, מה המילה מעורר בי? קינה, מה קינה מעורר בי? עוד רעיון להמשך, השלים את המשפטים הבאים, אקט המיני המודפים עליהם, חוויות מיניות שרציתי לנסות ולא העזתי. היית רוצה שנעשה ביחד, עוד פעם, מתחילים לדבר, מה אנחנו רוצים באמת. פה הגבולות במיניות, מה הקו האדום שלי? מה בשום מקרה לא מקובל עליי מבחינת מינית? מה מקובל עליי מבחינת מינית? עוד פעם, החוויה המינית שהיינו רוצים להתנסות בהם. זאת אומרת, מתחילים לפתוח לדבר על הנושא ולנסות גם לפתוח להתנסות שאי פעם חשבתם כזוג שיכולים לעשות. עכשיו, נשאר בכוונה קלף לגמרי ריק, וזה בעצם לשיקולכם, אבל שאלתי את זה בכוונה, יכול להיות גם שום דבר עליו, יכול להיות בעצם על מה אתם הייתם רוצים להביא עם הקלף הזה, מה אתם רוצים, יכול להיות ריקנות, יכול להיות משהו אחר, יכול להיות משהו חסר בתוך התמונות שהייתם חשבתם, שאולי באמת יש מקום להוסיף, יש מקום להשלם, יש מקום לדבר על זה, מאוד יכול להיות שהעולים על מיניות או מין, אין לי מה להגיד, אוקיי? עכשיו, וזה גם קלף שהוספתי לשם. וזה הסט, בסך הכל, עכשיו אנחנו מדברים על 40 סטים של תמונות, ועוד 5-6 של שאלות, ועוד אחד שרק. זאת אומרת, תגיעו עם סט של 47 קלפים, ואני מאמין שזה משהו שאפשר גם מאוד מאוד לעזור. היתרון בזה, שאני שמח להגיד שזה יכול לעזר יחד, עם הקלפים של זוגיות, אני יודע שיש היום בשוק לא מעט קלפים שמטפלים זוגים משתמשים בזה, זה אמור להשלים התמונה. ואז פתאום אנחנו נוכל, מקווה מאוד שיכולים לעזור לאנשים להיפתח בכל הנושא המיני. בסדר, אני מקווה שזה גם יספק אתכם, מי שמעוניין לרכוש את מוזמנים, אבל אם יש שאלות, האם, מה זה עושה האסוציאציה שלכם, איך התרשמתם מהקלפים, כאילו, בגדול, אני הצעתי רעיונות מכל העניין המיני, וניסיתי לשלב את זה ביחד עם קלפים, אז זה התוצאה בסך הכל. בסדר? כן. מישהו שבא לדי, נומי? שדקה. כן. זה באמת הפרויקט של רוני. אני פה רק, ישבתי פה ואין לי זום, אין לי את הפלאפון, אבל אני רק רוצה להוסיף. אוקיי, א', יש לנו הרבה קלפים, סטים של קלפים. זה סופר נוח, אם אתם רואים. זה נפתח ככה.
זה לא מהאלה שהקלפים בורחים כל שנייה. והדבר הכי חשוב להגיד, שהוא לא אמר, זה לא עסק, זה לא משהו שהוא עושה כדי להרוויח כסף. אם אתם הייתם יושבים איפה שאני יושבת, יש לרוני אולי, לא צוחקת. אני מת על קלפים טיפולים, זה עוד עוזר לי. יש לו איזה 50 סטים של קלפים, שהוא עובד, אני עבדתי איתו בקבוצה, עברנו קבוצה ביחד, ואני מכירה אותו שנים, אנחנו, הוא עשה איתי מלא פעמים סשנס, אפשר להגיד, אני לא שאני הייתי מטופלת, אבל קלפים, יש לו באמת איזה 50 או לא יותר סטים של קלפים, וזה לא משהו עסקי, זה איזה חלום שלו, שיום אחד אני אעשה סט של קלפים, ואז הוא התחיל להיות מטפל מיני, ראיתי את הצורך, כאילו ראיתי את הצורך, אז כן. וזה ממש פרויקט מהלב, וזה חשוב להגיד, כי זה לא איזה משהו שעסק. זה הלב, וזה לטובת התחום, וזה אני, בדיוק קניתי את הסט שלי. זה ברור לי שהמטופלים יכולים לקחת את זה למיליון מקומות. ולדעתי זה גם טוב לאנשים שקשה להם לדבר עם המטופלים, על הנושא, יש מטפלים זוגיים, מטפלים שהם לא מיניים ולא מדברים על זה כל היום, אבל מטופל מגיע עם הנושא וקשה, זה עוזר, וזה גם עוזר למטופל, שבעצמו, למרות שיש לו את הקושי, הוא יכול לבוא הקלף מדבר אליו, הוא מתרגש ממנו, ואז הוא מתחיל להיפתח, וזה זה הקסם פה. זהו. אז תודה נעמי, תודה, אבל אני באמת תוספת ערך לכל הסיפור של הטיפול זוגי ומיני, ואני מקווה מאוד, מי שמעוניין, אני כרגע זה 350 שקל, כולל משלוח, וזה מאוד מאוד, אני גם מאוד מאוד שמחתי, כאילו מצאתי, הירד אומרים, ציירת שציירה את כל התמונות, הקלפים, היא הייתה מקסימה, התחברה, ושלחתי לה, הסברתי לה מה אני רוצה, והיא עשה את זה ממש ממש יפה, וזה מקורי, ואני מאוד עוד אהבתי לעבוד איתה, וזה פשוט הגשמת של חלום, ואני מקווה שמישהו כן יכול, מי שרוצה לקנות את זה, באמת באמת יכולים ליהנות את זה עד כמה שאפשר, כי אני חושב, רואים את ההבדל. גם אנחנו אנשי טיפול שמפחדים לדבר על הנושא המיני, אם אנחנו לא מטפלים מינים, אז רק בעניין הזה, זה קשה לדבר על זה גם בעצמנו, אז לפעמים זה דרך שאוקיי, וואלה, בוא נדבר על זה דרך הקלפים, וזה עוזר, זה מאוד עוזר, ואני שמח שאני יכול להציג לכם את זה. וזהו, תודה על ההקשבה, תודה שהשתתפתם. מי שרוצה ומעוניין, מוזמן כמובן, ליצור איתי קשר ולשאיר פרטים, להזמין את הקלפים, אני כמובן אשלח את זה בשמחה. אם יש עוד שאלות, אם יש מה שאתם רוצים לשאול, אני אשמח מאוד, אבל קודם כל תודה רבה רבה שהצטרפתם הערב.